השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת פקודי אלף, פקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה עבודת הלווים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה, ואיתו אוליאב בן אחיסמך למטה דן חרש וחושב ורוקם בתחלת ובארגמן ובתולעת השני ובשש. נסתפק בפסוקים הללו. ורבותיי, בואו ונתבונן אלף פקודי המשכן, משכן העדות. שואלים חז"ל, מפני מה נאמר פעמיים משכן משכן? שנתמשכן פעמיים בעוונותיהם של ישראל. פעמיים נחרב הבית, בעוונות של עם ישראל נחרב הבית, מקדש ראשון חרב על שלוש עבירות חמורות שהיו בו עבודה זרה, גלויות ושפיכות דמים. מקדש שני חרב בעוון שנאת חינם. שתי מקדשים איבדנו בעוונות שלנו, וצריכים לדעת, צריכים לדעת כשיש מציאות של משכן בעולם שלנו, כשיש מזבח שמכפר עלינו, כשיש כהן גדול מזבח, מקום שמכפר עוונותינו, זה אין לנו מושג והשגה על הגודל של העוצמה של הכפרה הזאת, של הטהרה שיש בעולם מחמת בית המקדש. מסופר על ירמיה הנביא במדרש, שאחרי שנחרב הבית והוא ראה אותו שרוף, הוא היה עומד שם ובוכה ובוכה, לא מפסיק לבכות, ממש ימים שלמים בוכה, מוריד דמעות כמו נחל. היה איזה גוי אחד, פילוסוף, חכם גדול מחכמי אומות העולם, חוכמה בגויים תאמין, יש גויים חכמים, יש על זה ברכה אפילו. הרי אדם שרואה גוי מחכמי אומות העולם, שהוא חכם גדול במדע וכו', וברך ברוך שחלק מחוכמתו לבשר ודם, יש על זה ברכה בשולחן ערוך. אז יש חכמים. אז הנה הוא רואה חכם גדול, איזה פילוסוף מגיע ורואה את ירמיה הנביא, בוכה, בוכה. אז הוא אומר לו, מה אתה בוכה כל כך הרבה? איזה בית נשרף. בית נשרף, אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני פילוסוף. אומר לו, דבר. דבר, תן לי את החוכמה שלך. התחיל לדבר, ירמיה הנביא ממשיך אותו, מראה לו שהוא לא יודע כלום. תגיד עוד משהו, אומר עוד משהו, מראה לו שהוא לא יודע כלום. תגיד עוד משהו, זה התעלף. אומר לו, זה החוכמות שלך, עוד לא דיברתי לך מחוכמת התורה שם, בכלל אתה תמות. אומר לו, מאיפה כל זה? אומר לו, זה מהבית הזה שראית שנשרף. אמר לו, אם ככה תמשיך לבכות! הוא אמר לו, אף אחד מאיתנו לא מבין, רבותיי, מה זה אבדת המקדש. אנחנו צריכים לפעמים לצוות את עצמנו או לדקור את עצמנו כדי לבכות בתשעה באב, להבין מה איבדנו. אבל על הר ציון ששמם שואלים ילכו בו, למה לנצח תשכחנו תעזבנו לאורך ימים? וכל זה, רבותיי, בעוונות שלנו. ומה אני מדבר על זה? כי בעוונות שלנו גם עדיין לא נבנה, כי כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו חרב בימיו. למה? כי מקדש השם כוננו ידיך, והוא ירד השלישי בנוי מלמעלה, לא יבנו אותו בני אדם, הוא יורד מן השמיים שלם. אז למה לא יורד עכשיו? שירד! לא, כי אנחנו עכשיו מחריבים אותו מועדנו, כי אנחנו עדיין לא תיקנו את הדרכים שלנו. אלה פקודי המשכן, משכן נתמשכן בעוונותיהם של עם ישראל. מה אנחנו צריכים לעשות? אתם יודעים שהחשברוש אמר לאסתר, מה בקשתך עד חצי המלכות ותעש? למה אמר חצי מלכות? פרסי. טוב, זו תשובה אירונית, כן? אבל למה אמר חצי מלכות? עד חצי המלכות. למה חצי? למה לא שלם? מה לא טוב לך? הוא פחד שהיא תגיד לו שהוא רוצה שיבנה את בית המקדש. לכן מה חצי מלכות? אל תדברי איתי על בית המקדש. הוא פחד מבית המקדש. תדעו לכם, רבותיי, כל הגויים פחדו מבית המקדש, כי כשלישראל יש מקדש, אף אחד לא יכול עליהם. אין מחלות, אין מציאות, הכל נעלם. רבותיי, העולם טהור. לעולם לא לן אדם בירושלים ועוונו בידו. אם עשה עבירות בלילה, תמיד של שחר מחפר עליהם, עבירות ביום, תמיד של בן ארבעים מחפר, ואנשים טהורים וזקים, והקדושה שהייתה בירושלים, זה אי אפשר להשיג ואי אפשר לתאר ואי אפשר לחלום אפילו. רבותיי, אין לנו השגה. אם אני אקח אדם היום, ככה שנייה אחת, מה שנראה, נקרא במנהרת הזמן. זוכרים פעם היה סרט שהייתי ילד, היה מנהרת הזמן.
אכניס לך למנהרת הזמן, אני אכניס לך עכשיו לפני 200 שנה לירושלים של מעלה. לפני 200 שנה, לראות לך מה זה ירושלים. מה זה האווירה של חגים ליד ירושלים? מערך של האוויר אתה תהיה שיקור. עכשיו, אני לא מדבר אתכם, אני מדבר אתכם לפני 2000 שנה, כמעט, בחרובן הבית. אתה מת. אי אפשר להבין, רבותיי, מה זה הקדושה, מה זה התארה, מה זה האווירה. אני שאל, תשאלו את המבוגרים שביניכם, שקצת, קצת יש להם איזה ותק קצת בעולם הזה. שאלו אותם איזה ריח היה לפסח לפני 40 שנה. איזה ריח היה באוויר בסוכות. זה היה משהו אחר לגמרי. אל תנסו לדמיין אפילו את ה... עכשיו 50 שנה. תראו לעצמכם, רבותיי, 2000 שנה. מה הייתה האווירה בעולם שלנו, בקדושה, בתהרה? זה אין לתאר ואין לשער. אין לתאר ואין לשער. ואנחנו איבדנו את הדבר הזה. ובידיים שלנו יכולים להחזיר את זה. על ידי שאנחנו נרבה באהבה ואחווה ושלום ורעות ונתרחק מאבון ועבירה, יכולים לתקן. יכולים להחזיר. הגמרא אומרת במסכת ברכות על הפסוק ירושלים, איך הגמרא אומרת על הפסוק שמה, ציון היא דורש אין לה. מה זה ציון היא דורש אין לה? כביכול הנביא מתעונן. על מה? ציון היא דורש אין לה. זה לא בסדר, למה אין לה דורש? תדרשו את ציון. תבקשו את ציון, תבקשו את ירושלים, תבקשו את בית המקדש. אנחנו מתפללים בתפילת 18, מה אומרים בסוף תפילת 18? אחרי עושה שלום. צריך לפניך שתבנה בית המקדש במהרה בימינו. צריך להכיר בתורתך, חוקר רצונך, לא עובדך ולבב של... מה זה קשור? מה זה קשור לפה? מה קשור עכשיו העיר רצון הזה? שתבנה בית המקדש אחרי תפילת 18. באים להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה. נכון. נכון, שהיה בית מקדש, היינו מקריבים קורבנות. ונכון, כשאין קורבנות, אז כתוב ונשלמה פרים שפתנו, והתפילה, השפתיים שלנו זה כמו במקום פרים שמקריבים לפניך, ריבונו של עולם, יעלו על מזבחך פרים. אז נכון, זה במקום. אנחנו מבקשים לך לא משהו במקום, שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, שם אני רוצה להגיע. תן לך, כתוב, אתה עשור, קריא רצונך ולעובדך בלבב שלם, עבודת אמת. לא משהו שבא במקום, תחליפי. אתם יודעים, להבדיל, לאדם שהולך לחנות היום לאוטו ציון ביהוד, אתה יכול להביא לי משאבת מים ל... אני יודע מה, לסוברו או לפיאט, או לא יודע לאיזה אוטו, אומר לך, תראה, יש תחליפי ויש מקורי. מי קונה תחליפי? סוחר רכב. אדם שזה אוטו שלו? לא יודע, פרק, אתה יודע, מקורי. מה לא, זה עולה פי שלוש, יהיה גם פי ארבע, אני רוצה מקורי, אז זה משהו שלהחליף כל שבוע. העבודה לא עולה כסף פירוק והרכבה, עכשיו כל שבוע בפשבת מים, גם להתקע, גם במוסר, גם זמן, תן לי משהו אמיתי. אנחנו לא רוצים תחליפי, אנחנו רוצים מקורי. אנחנו רוצים בית מקדש, איך אומרים החבר'ה החסידי חב"ד, we want משיח now. אנחנו רוצים משיח עכשיו. אני לא רוצה מחר ואני רוצה אחר כך, אנחנו רוצים גאולה עכשיו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאת הגאולה צריכים לטבוע בפה. עם ישראל עד שלא צעק במצרים לקדוש ברוך הוא, לא נגאלו. לא נגאלו. כשצועקים, אם תבעיון, בעיו. תבקשו, אומרת הגמרא. צריך לצעוק, צריך לבקש, צריך... וביקשו את מלכם ואת אלוהים. צריך לבקש את המלך המשיח, לבקש את הקדוש ברוך הוא, שיבוא וישכון בינינו כבראשונה. עם ישראל נמצאים ביציאת מצרים, רבותיי, אתם יודעים מה זה? בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מעם לא עז. מעם לא עז. זה מה שהיה להם, עזים היה להם. הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשנותיו. איזה יציאת מצרים? הים רעב הינוס. אחר כך עם יהושע, הירדן יסוב לאחור. הערים רקדו כאלים. מה זה הערים רקדו כאלים? למה תרצדו הערים רקדו במעמד הר סיני? הערים רקדו כאלים. גבעות יבנה צאן, מה לך הים כתנוס? הערים... מה לך הים כתנוס? ארדן סוב לאחור, אם אתם גודר יניב, גודם לצעות. לפני אדון חולי ארץ מלפני אלוה יעקב. ההופכי הצור, אגם מים. איזה צור? זה בעירה של מרים. חלמיש, חלמיש זה גם מבן חזקה למעינו מים. זאת אומרת, רבותיי, כשעם ישראל יצא ממצרים, איך הוא יצא? וואה, עם איזה אמונה? עם איזה אמונה יצא ממצרים? מה אומר הקדוש ברוך הוא? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולתך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אתם יודעים, אם אדם מתחתן עם אישה, והיא באה אחריו כי הוא היה מיליונר, נו, היה פלא אם לא הייתה בא. אבל תראו לעצמכם, אתה אחד מתחתן, עם אישה
שיש לה מלא כסף, כמו אשתו של רבי עקיבא. קחו דוגמה את אשתו של רבי עקיבא, את רחלה הצדקת, שהייתה ביתו של כלב הסבוע, אחד מארבעה עשירים הגדולים של ירושלים, שיחזכו להחזיק את כל ירושלים במצור, במשך 20 שנה. תחשבו על זה. כסף בלי סוף. למה קראו לו כלב הסבוע? שכל מי שנכנס אצלו רעב כמו כלב, יוצא כשהוא שבע. ואבא שלה אחד השירים הגדולים, והיא מסכימה ללכת להתחתן עם רבי עקיבא, כשאבא שלה זורק אותה מהבית, ואומר לה, את הולכת להיות ענייה שבעניות, והיא אומרת, בשביל תורה אני מוכנה הכל. אני אשאל אתכם שאלה, איך רבי עקיבא העריך את רחל? אבל עזבה כל הון שבעולם, כל עושר שבעולם, ותראה לאן באה. לגור איתי בתוך אסם, עם קש, ישנה על קש, במקום ישון על מיטות של בהד ושש ודר וסוחרת. תראה איך היא חיה. המדרש אומר שהיה מנקה לרבי עקיבא את השערות שלה מהקש, והיה מבטיח לה, אני עוד יעלה אותך למיטה של זהב עם סולמות של זהב. והיה מבטיח לה, אני אתן לך ירושלים של זהב, זה היה תכשיט מאוד יקר. והגמרא אומרת שלא נפטרה רחל עד שזכתה באמת לעלות על מיטות של זהב. עם ירושלים של זהב, שקנה לרבי עקיבא. אבל איך העריך אותה רבי עקיבא? איך היא באה אחריי? לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. איך יצאו ממצרים? בלי אוכל, בלי שתייה, בלי כלום. לאן הולכים? למדבר? מה אוכלים? כנס שם לסופר. יש שם הקופ, הריבוע הכחול. כנס, אחי. אין ריבוע ואין כחול, הכל שחור, חול וחול וחול וחול, זה מה שיש במדבר. איפה אתה הולך? עם שלם, רבותיי, זה אנשים שיש להם ילדים, שש ילדים בגיל שנה, שש ילדים בגיל חודש, שש בגיל שנה, שש בגיל שנתיים, שש בגיל שלוש, שש בגיל ארבע. קיצור, כל אחד עם איזה 120 ילד. משפחה מפוצצת ילדים, לא מרובה, מפוצצת ילדים. משה, דוד, אברהם, יצחק, נגמר לי השמות, מי זה היה עוד? אני לא זוכר, איך קוראים לו? אשתי, איך קוראים זה? זה הג'ינג'י, לא זוכר מה השם שלו. מי? אנשים יש לו שני ילדים, אומר הרב, אני לא יודע, נגמרו לי השמות, איזה נגמר לך? זה משוגע לגמרי. זה היה לו שם 120 ילד, זה דפוק. נגמרו לו השמות, סתום לגמרי אתה. זה היה לו 120, 150 ילד. להבדיל אלף אלפי הבדלות, חז"ל אומרים שלהמן כמה בנים היה? ורוב בניו, כמה זה רוב בגימטריה? 208 ילדים היה לחמר הזה. אתם יודעים מה זה 208 ילדים? 208 פרסים כאלה, עם חנונה באף? מה חייסמם, כולה עמלקים כאלה. והיה לכל אחד שם, בזתה, חרבונה, וגתה, גנם, איזה שמות, מה שמה. איזה פרשנדטה, אשפטה, פורטה, אשפטה, הביא אותו מהאשפץ, מצא אותו בזבל, מצא אותו בזבל, מצא אותו. תורף! תגידו לי אתם, רבותיי, אני איתכם חושב ביחד. בן אדם יוצא עם כל כך הרבה ילדים, לאן אתה הולך? תגיד לי, מאיפה תביא להם מטרנה? עם מה הם יצאו? לא יספק מצקם להחמיד, יוצאים עם קרקרים, מצות. מה הלאה? שם יעזור! לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אופה, איזה אמונה. לא שואלים, לא מקשים, לא מתרצים, הולכים קדימה. השם אמר, אין לנו אלא דברי בן עמרם, כך אומרים חז"ל. אוי אוי אוי, איזה ניסים, בעירה של מרים, יורד לאמן פתח האוהליהם, מקבלים שם ענני כבוד, שענני כבוד היו מיישרים את הדרך. עמוד הענן, עמוד האש שורף עקרבים, שורף נחשים, מיישר את הדרך, היה עקב למישו והרכסים לבקעה. ישר, זה כמו מעץ, אתה הולך על שטח ישר, אין מעלות מורדות, אין דבר כזה, הכל מתיישר, יש נחשים, עקרבים, איזה נחשים היה במדבר? אלה פה מזמינים לוקד נחשים? אם הייתי מזמין את הלוקד הזה שם על המדבר, היו בולעים אותו שלם. המדרש אומר, הנחשים שהיו במדבר, היו גדולים כקורות של בית הבד. זאת אומרת, כל נחש, סדר גודל של 100 מטר. אומר המדרש שהם היו בולעים קרונות שלמים, זאת אומרת אדם עם קרון, עם סוסים, הנחש בודח, עכשיו אתה לא יודע שזה נחש, הוא עומד כמו עץ, איזה עץ יפה, העץ הזה מאוד יפה עד שהוא בא אליך, פתאום הוא יורד, ולא נודע כי בא על קרבנו, הוא חוזר לעמוד, מה נעשה עכשיו?
עמוד האש רבותה הולך קדימה, שורף הכל. ועל זה נאמר, אומר המדרש, מי זאת עולה מן המדבר, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רווחן. אומר המדרש, היוצא ריח שנחשים שרופים. כל העמים אומרים, במיוחד הסינים. מתים לבוא לאכול נחשים עקרבים. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה פשוט מטורף. אבל זה עם ישראל, מי זאת עולה מן המדבר מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רחל. זאת אומרת, רבותיי, שכולם מתפארים בנו, מקנאים בנו, ומסתכלים עלינו כנזר, נזר הבריאה, זה עם ישראל. איך הייתי השבוע אצל אבא שלי, השם ישמור אותה, אז הוא אומר לי, תגיד לי, מה זה בראשית? אמרתי לו, נו, אבא, אם אתה שואל, אז אתה רוצה להגיד לי. הוא אומר לי, תשמע, בראשית זה ברא שית. ברא שבת, ישראל ותורה. זה עיקר העולם, ועל זה ברא את הקדוש ברוך הוא את העולם. בשביל התורה, בשביל ישראל ובשביל השבת. שזה עיקר העולם. כל העולם נברא בשבילנו. בשבילי, כל אדם חייב לומר מעתן הבאות, בשבילי נברא העולם. תדע לך, בשבילי נברא העולם. בשבילי נברא העולם. והקדוש ברוך הוא מוכן לתת לך, לי, לנו, הכל. הוא ייתן לך בתוך המדבר מים. ההופכי הצורה גם מים. אם האויבים יזרקו עליך אבני בליסטראות חיצים, עמוד הענן יקבל אותם ויחזיר אותם חזרה לתוך המוח שלהם. דברים שלא, אי אפשר לתאר אותם בכלל. אם זה קריאת ים סוף, אם זה הקעת המצרים בתוך הים, 250 מכות על הים, דברים פילי פלאות. מה? ענני כבוד היו מגעצים את הבגדים שלהם, מחבשים אותם, היה להם ריח טוב בבגדים, ריח גן עדן היה להם. פילי פלאות. מה אין אדם אוכל, לא צריך ללכת שירותים, לחם אבירים, לחם איברים, שנברא באיברים. אין דברים כאלה, אין חולי. שותים מבירה של מרים, אדם לא חולה, לא חולה, נגמר. שום מחלה לא יכולה לגעת בו. אם אתה תיקח היום, מי שישיג היום, כוס של ערק, כוסית של ערק עם בירה של מרים, יהיה מיליארדר. הוא ילך לבית חולים, למחלקת טיפול נמרץ, איפה שאנשים שאומרים להם, יש להם 3 דקות, הוא לוקח מזלף, שם טיפה לזה בפה, איך שהוא שם לו את הטיפה, הוא קם. שלום, מה אתם עושים פה? מה זה כולם מכשירים האלה? תשחרר אותי, תלך את הביתה, כולם הולכים. טיפה אחת. כמה טיפות כאלה לך בכוסית של ערק? כמה תקבל כסף על זה? כל הבית חולים אתה יכול לשחרר ולך את הביתה. אין לנו מושג מה זה בירה של מרים, מה זה מן, מה זה כל הניסים האלה שנעשו איתם, והשם הולך איתם יד ביד, רבותיי, במשך 40 שנה, שמלתך לא בלתה מעליך, ורגליך לא בצק הזה 40 שנה, שמלתך לא בלתה מעליך. היו שם תינוקות שנולדו מהמדבר, והם היו 40 שנה במדבר, אז התינוקות האלה היה להם שהם היו ילדים קטנים, מהם לבשו אוברול, מכנסיים וחולצה מחוברים, אתה רואה בן אדם בן 40 אוברול של תינוקים, פה יש לו טוויטי. מה זה? זה גדל איתי אח שלי. מה? זה גדל איתי הבגדים. מה אתה שואל שאלות? באמת? כן, גדל איתי. פעם מישהו שאל את הרב, רב, חייאת, יש גבול, כמה אפשר להגיד דברים? מה, הבגדים גדלו איתם? אמר לו, כן. איפה יש דברים כאלה? אמר לו, אין? אמר לו, לא. אמר, תגיד לי, אין דברים כאלה, אתה אומר, טוב. ראית פעם צו? לא, בטח. תגיד לי, צו לוקח משכנתה לקנות בית? הוא נולד עם בית, זה הכי עשיר מכולם. איך שהוא נולד יש לו בית? איפה ראיתי אם אחד נולד יש לו בית? תגיד לי, הבית גודל איתו? וואלה, כן. וחילזון, ראית? שבלול? כן. הקונחייה גדלה איתו? כן. אם קונחייה כל כך קשה גדלה, מה בעל גדל בגד? אבל, לא מה אתה שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא? לא הבנתי. אתה מסתכל בבריאה של השם, אתה יכול להתעלף. אתה שואל אותי שאלות על בגד? הידיים של הילד שלך גדלו. תראה לך שהבן הילד שלך היה גודל, והידיים שלו נשארו בגודל של תינוק. היה לך ברווז בבית. תגיד לי מה, אתה סתום? תראה איזה סימטריות, תרידו לי, תעשו ככה עם הידיים, אותו גודל או לא אותו גודל, אני שואל. שיניים מסודרות, כל שן גדלה במקום שלה, אם זה חותכות, ואם זה ניבים, ואם זה תוכנות, כל אחד במקומה היא. ראית פעם משהו אחר? תראה איזה עולם מסודר, ואתה שואל אותי על בגדים. תגיד לי, כבוד הרב, זה יכול להיות מה שהגמרא אומרת? לא, לא, לא יכול להיות. הגמרא לא אומרת. תגיד, אתה משהו, מה השאלות האלה? לא הבנתי. הגמרא אומרת שלעתיד לבוא בזמן המשיח, יגדלו בגדים על העצים.
מה זה? זה עץ של חליפות זרה. איך תראה את המידה שלך תיקח, אחי? אתה כותב חליפה, שם, הולך הביתה. זה חולצות. זה עץ נעליים. איזה נעליים אתה רוצה? בלנשטון! זה נעלי עבודה פה בעץ הזה. זה עץ מגדל נעלי אירועים. זה העץ מגדל נעלי בית. פה יש לך, אם אתה רוצה, יש לך גם כן עץ ל... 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 לנעלי בית האלה של, איך קוראים להם אלה, המיוחדות. איך? קרוקס, קרוקס, יש לך פה קרוקס, יש לך ברוקס, הכל יש, אח שלי. כל העץ, מה אתה רוצה? עוגות, הקטידים מצי ארץ ישראל הוציא כלי מילת. כלי מילת זה בגדים. בעתידים להוציא גלוסקאות. יש לך עץ עם עוגות. קדעיף, עץ יש עליו נוגות נפוליאון, עוגות נבוכד נצר, עוגות גיהנם. כך, לך תוכן. הכל יש, על העצים. שמעתם? יכול להיות? אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, יכול להיות שיש נול... שיצא תפוז מעץ? אני אומר לכם, לא יכול להיות. תפוז זה נס. אשקולית, נס. מנגו, אבא של הנס. הכל זה ניסים. פתחתם פעם תפוז, אני כל הזמן אוהב לספר את זה, אבל אני כל פעם מתלהב מזה מחדש. פתחתם פעם, מחיים שלכם תפוז, כן. מה עשית? זה מה שעשית, רעש. אח שלי, פתח את הפלח, פתח, פתח, תהיה פעם אחד בן אדם, קצת ג'נטלן, פתח את הפלח, קח אותו, יש שם כמו ניילון, פתח את הניילון ששמו בתחרושת של הקדוש ברוך הוא, ותגיד לי כמה בקבוקונים אתה רואה בפנים. ואני, מי שידר את זה במדפים ככה? ראיתם? פומלה? איזה סדר מופתי, איזה יופי, מי עשה את זה? מי עשה את זה? תשמע, זרקו גרעין ווואלה, מי למה, אתה נמצא בארץ השדים, מה הולך איתך? יש כאן בלבית, אנחנו עוד מעט מקרבים לחג פסח, ראש חודש ניסן, ברכת האילנות, מצווה, פעם בשנה, הגמרא אומרת, כשאדם יוצא ורואה אילני מלבלבה, האילנים מתחילות ללבלב, מה קרה? חודש ניסן, מי שיודע שצדיק, הביטוי שלה הוא צדיק, ניסן זה ניצן, ניצן, ניסן, הניסנים נראו בארץ, אז חודש ניסן זה כמו תחיית המתים. כל החורף העצים עומדים בשלכת. תראה את העצים, ערומים, נראים כמו מתים. אתה בטוח שהעץ הזה מת? ולא מתח שלי, הוא עכשיו במנוחת חורף. הוא ישן. למה ישן? מישהו יודע למה התופעה הזאת שקוראים לשלכת? מסכן, קיבל נשירה. תראי מה אתה עושה. למה העץ זורק את העלים שלו? מה משעמם לו? מי שיודע כמה פלאות יש בעץ אחד, היה מתעלף. עץ זה בית חרושת של ממש, תדעו לכם. העץ זה פלאי, פלאי, פלאי פלאות. העץ, צריכים להבין שעץ זה, זה הוא, הוא ביום הרי מוציא דו תחמוצת הפחמן, הוא מוציא חמצן, ובלילה דו תחמוצת הפחמן, בשביל זה בלילה לא טוב לישון ליד עצים, ביום זה מצוין. ומה שהוא עושה הוא, ב, הוא, ב, הוא ביום. לוקח עדות תחמוצת הפחמן ומוציא חמצן, ובלילה זה הפוך. אז מאוד טוב שיש עצים בעיר, כי הם מסננים לנו את האוויר, כי הם לוקחים עדות תחמוצת הפחמן, שזה משהו לא טוב לנו, ומוציא לך חמצן. אבל בלילה לא טוב לישון ידם, כי אז הוא לוקח לך את החמצן ומחזיר לך ההפך. אז העץ למעשה איך הוא גדל, יש לו שורשים עמוקים באדמה, והוא לוקח מים. ראיתם מישהו שיכול לחיות ממים? אי אפשר לחיות ממים. מים לא מחיים. מים מרווים. עץ לא יכול לחיות ממים, ממים הוא ימות. נו, אז מה הוא אוכל? שיש לי קבב? לא, אח שלי, זה לא האוכל שלו. לעץ יש עלים. העלים נמצאים על העץ. כל העץ עם העלים שלו, עם הצורה של העלה שלו, והמים, רבותיי, נשאבים מהשורשים, עולים למעלה, מגיעים לענפים ונכנסים לעלים. העלים נמצאים מול השמש, השמש עושה תופעה כזאת שנקראת תופעת סינתזה, הופכים את המים לסוכר, סוכר חוזר חזרה לשורשים, מפרנס את העץ, חזר חלילה, עולים מים, נפחים לסוכר, נכנסים לשורשים, עולה למעלה. אבל בחורף, העץ יכול לבזבז המון אנרגיה. אם יהיו לו עלים, המים יעלו למעלה, אין שמש בחורף כמעט, אין הרבה שמש, ואז אם יעלה מים למעלה, הם סתם יתעדו והוא יפסיד את המים ויפסיד את האנרגיה שלו. הוא צריך כוח בשביל זה, הוא צריך להשתמש באוכל שלו בשביל זה. מה הוא עושה? זורק את כל העלים. הכל יופל. עכשיו, כל עלה שנופל זה סכנת נפשות לעץ. אם יש לעץ חור, הוא מת, הוא מקבל מחלות.
שימו לב איפה שיש עלים, תעקבו פעם, תסתכלו, כדאי לכם לראות, איפה שיש עלה, נפל עלה, נהיה מדבקה של פנצ'ר. העץ מוציא מוגלה מסוימת שהיא סוגרת אותו כדי שלא ייכנס לבפנים חולאים וכל מיני דברים נוראים. וכל זה נהיה מהפיצוץ הגדול. אל תשכחו אחים שלי. בואו לא נהיה משוגעים רק, ונברך בברכת האילנות. ברוך אתה השם אלוהים לכל עולם שהברא בעולמו בריאות טובות ואילנות טובות, שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. שמעתם? לא, מה אתם עונים לי אמן עכשיו? אמן. זה לא ברכה, אני רק אומר לכם מה צריך להגיד. אז זה לא חיסר בעולמו כלום, דו לכם, בעולם שלנו חסר כלום. לא חסר כלום, העולם שלנו מדויק עד לתכלית הדיוק האחרונה. וכל אחד צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. הוא ברא אותנו, הוא ברא לך את הכבד, הוא ברא לך את הלב, ואם תדע מה הולך בתוך הגוף שלך, מבשרי חזה אלוה, בכלל אתה תתעלף מהפלאים שנעשים לך בתוך הגוף. אני לא רוצה היום להתחיל לדבר איתכם ככה על טבע, ולהתחיל להכניס לכם את כל העניין הזה, זה לא המקום העניין, אבל רבותיי לדעת, שתבח שמו והתעלה לעד של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שלגדולתו אין חקר, אין חקר. כי צריך האדם להתפעל ממעשיו של השם, ולהגיע לאהבה גדולה. והרמב״ם שואל שאלה בהלכות דעות. שואל רבנו משה בר מימון, הנשר הגדול, הענק והגדול הזה, שואל הרמב״ם, אני לא מבין, התורה מצווה אותי לאהוב את השם, ואהבת את השם אלוהיך, איך אפשר לאהוב את השם? אומר הרמב״ם, מתוך שיהיה האדם יתבונן בברואיו הנפלאים, המופלאים של הקדוש ברוך הוא, יתבונן, לא להסתכל, להתבונן, יגיע לאהבתו וליראתו. זה מה שיביא אותך לאהבת השם. אדם שמתבונן בזה יצירת מופת, מי עשה את זה? אתה רוצה ישר להריץ את אותו אחד, אה? מה הוא ראה? תמונה. איזה צייר! זה צייר, פקיע עליו. אומרת הגמרא, זה צייר? כתוב, אין צור כאלוהינו. מי אמר את זה? חנה, ותתפלל חנה, ותאמר שם כתוב, ואין צור כאלוהינו. אומרת, אל תקרא צור, אלא אין צייר כאלוהינו. אח שלי, אתה צייר? קרא לך, אני מהציירים. אני ון גוך, עם חור באוזן. נתנו לי ביש, נוכלנו לחצי אוזן. אני, יש לי, איך קוראים לצייר הזה שמוכרים כמו התמונה שלו באיזה, איך שכחתי את השם שלו? אה? לא, היה עוד אחד, היה איש. אה? לא, אני הייתי אצל מישהו בבית שראיתי איזה תמונה אצלו בבית, פה ביהוד. הוא אמר לי שהתמונה הזאת שיש לו על הקיר, הוא מבטח אותה בשנה ב30,000 שקל. תמונה, הוא אמר לי, אתה לא רוצה לדעת כמה היא עולה. אמרתי לו, לא. מעדיף לא לדעת. כי כשהסתכלתי עליה, לא רציתי לבאס אותה, רציתי להגיד לה, הילד שלי מקשקש יותר יפה, אבל בסדר. אבל זה צייר עולמי, מה קרה לך? זה, אתה יודע, מי צייר את זה? טוב, אוקיי. ואני אשאל אתכם שאלה, האם יש עכשיו צייר שבאמת יצייר ציור? מה זה ציור? אין דברים כאלה. ממש אתה רואה נוף, ובא לך לגעת בו מרוב שזה אמיתי. אני אשאל אתכם שאלה, הוא צייר סוס ונראה לך שהסוס הזה אמיתי. תגידו, בואי נה, אתה צייר ענק, טוב, תשלים את המלאכה. תשלים, זה מושלם. לא, לא, תכניס נשמה בסוס, תגיד לו שיתחיל לרוץ. עוד מעט, אני כבר חוזר נשמה, אני הולך להביא את הנשמה, אני כבר חוזר. שלא יקחו לו את הנשמה שלו בדרך. אצל הקדוש ברוך הוא נאמר, אין צייר כאלוהינו, שהוא יצר צורה בתוך צורה, לא רק צורה, בתוך צורה. זאת אומרת, אמא, ובתוכה הוא מצייר עוד צורה, בתוך הבטן שלו הוא מצייר עוד תינוק, וגם נותן בהם נשמה שיכולים לחיות בה. איפה יש כזה צייר? תראה לי צייר שיכול לעשות עץ שיוציא תפוזים. צייר עץ ואני רוצה לראות שיגדלו תפוזים על העץ הזה. יגדל לך ירוקת, יגדל לך, המוח שלך. מה תעשה? אתה יכול לעשות דברים כאלה? צייר, אז הוא קשקש, יצא איזה קשקוש, יצא יפה, אבל אתה לא יכול ליצור צירה שתהיה חיה, שיהיה בה נופך, אין דבר כזה. כמה אדם צריך לשבח ולפאר ולרומם לפעמים שאמר בעיה העולם ולדעת רבותיי, שכשהיינו במדבר, תחת ענני הכבוד, בחסותו של משה רבנו, בפיקוחו הצמוד של הקדוש ברוך הוא, גם היום אנחנו פיקוחו הצמוד, אבל היום זה נקרא הנהגה של הסתרה. אסתר אסתיר פני בהם ביום ההוא, זה היה כתוצאה מחטא העגל. אבל אתם יודעים שההנהגה הייתה גלויה בצאת ישראל מצרים, או לאחר מכן בזמן בתי המקדשות. איזה ניסים היה בבית המקדש? עמוד העשן, עמוד העשן עולה כמו מקל, אתה רואה רוחות אימים ואתה רואה אותו עומד כמו מקל, לא זז, לימינה ולא שמאלה.
איפה יש דברים כאלה? תגידו לי. מעולם לא נצריכה הרוח את עצי המערכה. אף פעם האש לא נכבד בבית המקדש. אישה לא הפילה מריח בשר הקודש. לא נמצא זבוב בבית המטבחיים בבית המקדש. אבל אתה בבית המטבחיים של בית המקדש, זה לא בית המטבחיים של יהוד, של אור יהודה, של תל אביב. לא, לא. זה שם הרבותיי, הגמרא אומרת ששנה אחת, כמדומני זה בזמן, היה בזמן של מי? של ינאי המלך. ספרו 3 מיליון כליות ששחטו באותו יום קורבן פסח. זאת אומרת 3 מיליון קורבנות, 3 מיליון כבשים. מה אתם אומרים? אם אני אשחט עכשיו 3 מיליון כבשים, כמה זבובים יהיה? נראה לי יותר מאנשים. אם יש 3 מיליון אנשים, אז יש כנראה 300 מיליון זבובים. גם אחד לא מגיע. אין זבובים בבית המקדש. הניסים שהיו בבית המקדש שעומדים צפופים ומשתחווים רווחים, זה בכלל לא יתואר. אם אני אומר לכם היום פה רבותיי, אתם יודעים, חברים, אתם רואים את הבית כנסת הזה, כמה הוא מכיל פה? 100 איש? בעזרת השם, שבוע הבא אני מכניס לפה, בעזרת השם, שבוע הבא אנחנו מכניס לפה 1 מיליון איש. אני רואה הרב לקח חומר טוב היום לפני השיעור. אני רואה איזה גרס של גוש כתיב, בלי תולעים, אבל לרב יש תולעת גדולה בראש, הוא לא נורמלי. רבותיי, כשעם ישראל יצאו ממצרים ועברו את המדבר, ועברו 40 שנה והיו בידיים של יהושע אחרי שמשה נפטר, והגיעו ליד הירדן, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, תקשיבו טוב, הם היו שם 2.5 מיליון לערך, 2.5-3 מיליון, תכניס את כל עם ישראל בין שני בדי הארון. מה? יש לארון האלוקים שני בדים, שני קרשים שאיתו מרימים אותם, וביניהם תכניס את כל עם ישראל. שתי אנשים לא נכנסים שם. שתיים לא נכנסים. ויהושע הכניס את כל עם ישראל בשני בדי אהרון. וכאן נראה להם שהמועט מחזיק את המרובה. זה לא כזה בכלל, אין מגבלות שאנשים יביאו ותגידו ככה או ככה. אז אנחנו היום חסרים מאוד את העניין של קרבת אלוקים. חסרים את זה. ודאי שמי שעמל בתורה ומתפלל בכוונה וזה, יש לו קרבת אלוקים, אבל זה עדיין לא אחוזון. ולא אחוז של האחוזון האמיתי, מה שאפשר להשיג כשיש בית מקדש, כשיש אפר פרה אדומה, שיש טהרה, זה משהו אחר לגמרי. הרוח טהרה, הקדושה, הקרבת אלוקים שהאדם מרגיש, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו בכלל. אי אפשר לתאר אותו. אתה לפעמים מרגיש איזושהי הרגשה נפלאה ואדירה, באיזה רגעים כאלה, יש רגעים של התעוררות, פעם איזו תפילה טובה בכותל, פעם זה, או פעם באיזו תפילת נעילה, אני יודע מה, או בלכה ילד שוקתי בליל כיפור. וואו, אתה מרגיש. אח שלי, זה אפילו לא נקודה שבנקודה, של הנקודה שאני, אם אני אמשיך ככה לומר גם עוד 100 שנה, זה עדיין לא מתחיל אפילו להתקרב למה שהיה בית המקדש. אז כמה אנחנו צריכים לחשוף לזה? להתפלל לזה? לבקש על זה? ננסות להיות יותר טובים בשביל זה, כדי שנהיה זכאים לקבל את זה. כמה שטות זו רבותיי להישאר ככה. עם חיים כאלה מבולבלים, תפילה אחת טובה בבית מקדש, רבותיי, מחריטים את כל האויבים, את כל השונאים. ירבו ירדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. אי אפשר לתאר, רבותיי, אי אפשר לתאר מה זה בית מקדש, מה זה תפילה אחת שמה, מה זה קורבן אחד שמקריבים, כמה זה מחלה וכמה זה מרסק את כל השונאים והאויבים שלמטה ושלמעלה. יש למטה לקדרגים ויש למעלה. לכל עם יש את השר העליון שלו, שהוא בא ומלמעלה מקטרג, ויש את האומה מלמטה. ואשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת. פריו, שורשיו. זה פרי, זה שורשיו. הכל ביחד. זה בית מקדש. זה הקורבנות שהיו באים ומחלים את כל הסתרה האחרה. מחלים את כל הכוחות הרע שבעולם. וזה אדם, רבותיי, כך אחד מאיתנו צריך לדעת, לבקש את הקדוש ברוך הוא. לבקש את בית המקדש. לבקש את הגאולה הגדולה בקרוב. חז"ל שואלים, למה לא אומרים הלל בפורים? לא נס, יום יותר מתאים להגיד הלל מפורים? תגידו לי, וואו, איזה נס, תגיד לי מה אתה, תגיד הלל, מה, חנוכה אתה אומר הלל? למה אתה לא אומר הלל בפורים? הגמרא עונה על זה 3 תירוצים. מה, מגילה עונה 3 תירוצים, תירוץ אחד, אי אפשר לומר הלל, למה? איך מתחיל הלל? הללו יעלו עבדי השם, עלו את שם השם. מה זה עבדי השם? אומרים חז"ל, עבדי השם ולא עבדי פרעה. עד עכשיו היינו עבדי פרעה, עכשיו פרעה הלך, עכשיו רק עבדי השם. אבל אתה גמר, איך תגיד, אלו יעלו עבדי השם? עד עכשיו היית עבד של אחשוורוש, גם עכשיו נשארת עבד של אחשוורוש. אז אי אפשר להגיד הלל. זה תירוץ אחד.
תירוץ שני, אין אומרים הלל על נס שבחוץ על הארץ. זה היה בחוץ לארץ, זה היה בשושן הבירה. אז לא אומרים הלל. אז מיד ישאלו אותי, אבל יציאת מצרים זה היה בחוץ לארץ. נכון, אבל זה עיקר גאולתם של ישראל. עיקר גאולתם של ישראל, זה אומרים אפילו על זה. זה לא עיקר גאולתם של ישראל פה. דבר שלישי, למה לא אומרים הלל בפורים? כי קריאתה של המגילה זו הללה. לא צריך הלל, יש לך הלל יותר גדול מהמגילה עצמה. אתה מפרסם את הנס של הקדוש ברוך הוא, באים בימי אחשוורוש וכולם שומעים, ומבטלים מפני מקרא מגילה, אפילו כהנים מעבודתם ולוינים מדוכנם וישראל ממעמדם, מבטלים הכל. בוא לשמוע מקרא מגילה, וצריך ללכת לשמוע ברוב עם, ולהיות גם מקש פרסומי ניסה. אפילו יש 100 אנשים בבית אחד להתפלל, ולקרוא מגילה, צריך ללכת לבית כנסת הגדול משם, מהבית, מהאיש שאין לבית כנסת, כי ברוב עם הדרת מלך. אז יש הלל. להלל את הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו תודה, להלל את הקדוש ברוך הוא ולשמוח בגאולה שלך, על גאולתנו ועל פדות נפשנו, ולדעת רבותיי שלהלל את הקדוש ברוך הוא זה אחד הדברים הכי גדולים שיכולים להיות, ודרך ההלל הגדול שאתה מהלל, שאתה משבח, פורים אין מטרתו עכשיו רק להשתגע, והוא השתקר וזה קטעים אחי, ואיזה דחקות והוא נפל והוא זה, זה לא פורים, זה ליצנות. עיקר הפורים רבותיי שיהודי באמת יגיע להכרה, תשימו לב שאדם שותה. מה זה ההלכה הזאת? חייב איניש לבסומי בפוריה, עד אלו ידע בנרור אמן לברוך מרדכי. איזה מין ההלכה הזאת? תגיד לי, מה אתם עושים צחוק? בואי נה, ההלכה הזאת לא נשמעת לי רצינית. בוא נראה, מה כתוב פה? להתבסם, לשתות, להשתקר, לא ידע אור אמן ברוך מרדכי. מה זה הדבר הזה? רבותיי, תדעו לכם, כשאדם שותה, אני מדבר על אחד ששותה עד שנהיה שותה. אני לא מדבר על מדרובים. זה נקרא שחרותו שלו, זה מפגר לגמרי. אנחנו מדברים, המורה אומרת, כל המתפקח ביינו יש בו מדעת קונו. יין, יש בו מעלה ויש בו חיסרון גדול. יין הביא אללה לעולם, לכן הוא קרא יין. יין קראו, כתוב תירוש, אומרת הגמרא. כתוב תירש וקוראים תירוש. בפסוק כתוב תירש, תף יוד רש שין, אין וב. וקוראים את זה תירוש. אומרת הגמרא, למה זכה נעשה ראש? לא זכה נעשה רש, רש עני, נפול על הפנים. היין יש בו דבר גדול. היין הוא לא רגיל. בכל פרמטר תסתכלו על היין הוא לא נורמלי. אמרה אומרת, מי ששותה קצת יין, אמרה אומרת, מסכת פסחים. ככה נפסק הלכה בשולחן ערוך גם. הלכות פסח. אסור לשתות יין בערב הפסח. אומרת הגמרא, טובה שרה, פורטה אסיר. הרבה... מותר, קצת אסור. אני לא שמעתי מה יש דברים כאלה. אסור לשתות יין. אבל אם אתה שותה הרבה תשתה, קצת אתה תשתה. זה לא הפוך, תגיד לי. תגיד, מותר לשתות קצת אסור. אומרת הגמרא, טובה, פורטה, סעיד, טובה, גריר. פורטה, סעיד, קצת יין שותים, אתה נהיה שבע. לכן אל תשתה קצת, כי יין משביע. אז אחר כך בלילה, בלילה סדר, קשה לך לאכול. אבל טובה זה כבר גורר, ששותים הרבה זה גורר את אהבת המאכל. מוזר מאוד היין הזה, אה? יש לו אחד הדברים הכי מוזרים גם. אחד רב אחד אמר, אני שונא את היין. אמרו, למה אתה שונא אותו? הוא מועל בשליחותו. אמרו, מה זאת אומרת? מה, אני שולח אותו לבטן, הוא עולה לי לראש. לא יודע איך הוא עשה. לופ כזה, אני שולח אותו לפה, הוא עולה למעלה. מה אתה עולה? אתה עולה למעלה. אבל תדעו לכם, שהיין הזה... יש לו מעלה. אם אדם שותה, אמרה אומרת, כל המתפקח ביינו יש במידעת קונו. אמר רבה, חמרה וריחה פקחין. יש שתי דברים שמחכימים את האדם, עושים אותו חכם, יין וריחה, ריח טוב. אם את הריח מסמים, זה מפתח את השכל. כך אומרת הגמרא. לריח יש מעלה שמפקח את השכל. אבל היין, רבותיי, מה שהוא עושה זה ככה, אם אדם שותה בגבול נורמלי, מה שנקרא, הוא בראש טוב, הוא לא נהיה מפגר. הוא מדבר עם שכל, הוא לא משתגע, לא הופך שולחנות, לא נהיה כמו איזה אהבן. אמר לי, מה קורה לו? שימו לב, אנשים בוכים, כשהם משתגרים ואנשים צוחקים. ארור אמן, זה אדם בוכה כל כך הרבה, הוא בוכה על ארור אמן שבתוכו. איזה, אתם יודעים, מי שהרגיש את התופעה הזאת זה מטורף. פתאום אתה בוכה לשם, בוא לא שואלה, כמה אני התרחקתי, הוא מתחיל לפרט את העבירות שלו, מי ששמע פעם אנשים אמיתיים, וחווה את זה, הרגיש את זה על בשרו, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו. ואחרי זה נהיה ברוך מרדכי. וואו.
ריבונו של עולם, תודה רבה לך, שאני לומד תורה, שהילדים שלי לומדים תורה, שהבית שלי בית של תורה, שיש לי שבת, שיש לי זה. עד לא ידע בין ארור המן, הוא לא יודע להבדיל מה יותר טוב בשבילו. הוא לא יודע להבדיל. הארור המן שהוא הגיע להכרה הזאת, או לברוך מרדכי שהוא הגיע. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו צריכים להגיע להכרה שבלי השם, בלי בית מקדש, בלי שכינה, אני כלום, אני לא שווה גרוש. העולם הזה לא שווה גרוש. ולכן רבותיי, אלה פקודי המשכן, משכן התמשכן פעמיים באבונותיהם של ישראל. פעמיים מתמשכן, פעמיים אכלנו אותה. אבל בשלישית, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אם נפלה לא תוסיף יותר, שני נפילות בשלישית נגמר. יש בניין שיבנה ויקונן, מהרה בימינו. בעזרת השם הוא יעמוד על תילו לנצח נצחים. ושם אנחנו נראה רבותיי את הניסים הגדולים, ואנחנו נראה את הפאר הזה, שמי שלא ראה בית המקדש בתפארתו לא ראה יופי מימיו, זה הביתם מבית מקדש של הורדוס, מי שלא ראה בית, מי שלא ראה בניין של הורדוס לא ראה בניין יפה מימיו, אבל זה עוד ביד אדם, תראו לעצמכם בניין שיחד מידיו של הקדוש ברוך הוא, איך הוא יראה, וואה, איזה פאר והדר הרינו בבניינו ושמחינו בתיקונו. אני רצון שבאמת נזכה כולנו, בעזרת השם לגאולה שלמה, הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים שלנו, לכל החיילים שלנו, נחזיר אותם הביתה בריאים ושלמים, שלא תיפול שערה משערות ראשם ארצה. נזכו כולם בעזרת השם נתברך לשוב לנשותיהם, לבניהם, להוריהם, כולל הצעירים שם שיזכו בעזרת השם לבוא הביתה לבנות בתים, להתחתן, להביא ילדים, להמשיך את השושלת המפוארת של עם ישראל. שכל החטופים שלנו בעזרת השם בורא עולם ישמור אותם, חיים, ויחזיר אותם בריאים ושלמים לביתם. נזכה בעזרת השם בקרוב לראות במפלה הגדולה של כל שונאי ישראל. כל לבנון תיעלם, כמו עשן תיעלם, לא יישאר מהם כלום מהרשעים האלה, לבנון, פרס, פרסים האלה, המניג'אד, יש עוד אמן אחד, אמן, המניג'אד, כל מיני אמנים. אמן, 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 ראו לעזאזל כולם, לא יישאר מהם שריד ופליט. זאת השם, אלף הרכב ואלף הסוסים. ואנחנו בשם אדוננו נזכיר מה קראו ונפלו. ואנחנו קמנו לבנית עודד, אדוני יושיע ונחיינו ביום קוראנו, בקרוב בימינו, אמן ואמן.